בוקר טוב ג'מאל. היום אני אספר לכם מי זה יואבי. אספר עליו כמה דברים יפים. אתמול הוא מתכתב איתי ואומר לי, אתה יודע, לפני שבוע אשתי שלחה אותי לבית מרקחת לקנות לה טמפונים. נכנסתי לבית מרקחת, שאלתי איפה הטמפונים נמצאים, אמרו לי בשורה 7. הלכתי לשם והבאתי. אני מגיע לקופה, היא אומרת לי, מה זה? אמרתי לה, זה חוטים וצבע גפן. היא אומרת לי, אבל זה לא טמפונים. אומר לה, כן, אני יודע. אשתי שבוע שעבר שלחת אותה להביא לי סיגריות, הביאה לי טבק ונייר לגלגל, אמרה לי, תגלגל, זה יותר זול. שגם היא תגלגל, זה גם יותר זול. יואבי, מה היום אני הולך לעשות לך? הורג אותך היום. ביי, I love you.